ברוכים הבאים לפודקאסט, בואו נתפתח ביחד. אני רונה מברברת, מנחה שיח קליל ונעים, על נושאים שלא תמיד בא לנו לדבר עליהם. היום אני אארח את מיכל. היי. היי. מיכל כרמל דוידי. סליחה, לא רק מיכל. היה לי גם בלבול בהתחלה בשם שלך, קראתי לך כרמל. נכון, כמו שכולם עושים. הנה, אני מתקנת. על מה אנחנו מדברות היום? זה מצחיק ששאלת אותי אם יש לי בעיית קשב. כי ברור. זה ניכר, נכון? רואים את זה? לא, זה לא, זאת אומרת, החלק החינני ראיתי. אז אמרתי, יש לי מלא מחברות, כולי מחברות. כן. בתקופה שאני כאילו יצאתי עם הפרעת קשב לעולם, לא קראו לזה הפרעת קשב. לא, אני התחננתי שמישהו כאילו יבין מה יש לי. כן. ולא קלטו, זה היה שנות ה-90, פחות, אז כאילו הקפיצות שעשינו בין 90 ל-2000 ל-2000 הן מטורפות, לא מדברים עליהן. לא, בטח. כאילו, יש שם ילדות שהיא כאילו היא לא ברורה, היא כזה, הכל מתפתח, מחשבים וזה, אז נראה לי שגם זה גרם לזה, אבל באופן כללי זה שם, זה כאילו איתי, אני היום מתמודדת עם זה בצורה יותר חיובית, אבל כאילו שהייתי ילדה זה היה לי מאוד קשה. ברור, אני יכולה להבין את זה. קודם כל, לא היה לזה שם. ברגע שאין לזה שם ואף אחד לא מבין את זה, זה הופך את זה לסיפור הרבה יותר מורכב. חלק גם ממה שנדבר פה היום, זה על היכולת באמת להכיר את עצמנו, ואז לדעת איך לעבוד יותר טוב עם מה שיש. כן. אז גם עם זה. האמת היא שממש רציתי לספר לך את זה בפגישת הכנה שלנו. את קודם כל, זרקת לי מלא דברים שהם ככה אומרים לך את זה, שאת מטלטלת את העולם של אנשים והולכת. יש גם משהו בנעים שלך, את כזאת נעימה כזאת. אני הרבה פעמים שאני באה למקום מסוים, אומרת את דעתי, אני מאוד אגרסיבית. ולפעמים זה מאוד פוגע באנשים. יש לך משהו כזה נורא נעים, שאת מעבירה את הדבר, אז כאילו, אני לא מרגישה ששייפת אותי עכשיו פה בכתף הימנית וחידדת אותי, את מבינה? כן. אז אמרת לי, תהיי חברה טובה של עצמך, ואני לקחתי את זה, והיה איזשהו משהו שהייתי צריכה לעשות לעצמי, וכאילו כל הזמן תקעתי את עצמי. מכירה את זה שאת תוקעת את עצמך? לא, אני לא יכולה, אני לא אצליח, אני לא אעשה... ואני כאילו, מי שרואה אותי בסדנאות, אני אומרת, אין דבר כזה לא להצליח. אל תהיה כאילו... תעזור לעצמך, שבסוף תגיד, בונה, הצלחתי. והייתי תקועה בלופ כזה, ונזכרתי במה שאמרת, ואז אמרתי, אז זה טוב מה שאת עושה, זה אחלה מה שאת עושה, את עושה הכי טוב שיש, זה מה שיש לך, ואת תעשי את זה, וזה הרים אותי. איזה כיף. ממש. וואי, מרגש. מרגש מאוד. מאוד. באמת, מאוד. האמת היא, זה... מדי פעם אני כן מקבלת את הפידבק הזה של, וואי, חשבתי, פתאום נהיית קול בראש שלי, פתאום נזכרתי בך, וזה... כן. זה ממש מתחבר לטיפול, את עוסקת בטיפול. נכון, באימון. באימון, נכון. כן, מה ההבדל? טיפול מניח שיש, שוב, הפועל מניח שיש בעיה שצריך לטפל בה. כשאימון זה משהו בעיניי אחר. זאת אומרת, כשאני למדתי אימון אצל נטלי בן דוד, היא אומרת משפט שאני מאוד התחברתי אליו, היא אומרת, אין מה לתקן, יש מה להכיר. כן. אני מאוד מתחברת לזה. אז באמת באימון זה מלשון פרקטיקה, to practice something. כן. יש קואוץ', אנחנו מתאמנות על משהו, על הרגל חדש, על משהו שאנחנו רוצות ליצור, להשיג. זאת לא בעיה. כן. השפה היא מאוד מאוד חשובה. כי היא משנה גם במוח. אני יכולה להגיד שאני מטפלת בשיטת סאטיה. אני הרגשתי שיותר נכון לי להביא את זה דרכך, ואני ממש מרגישה שהיא עזרה לי לאמן את המוח שלי. קודם כל, להכיר בזה שאני רוצה שיהיה לי טוב. וזה משהו שאני חושבת שהוא מאוד, מאוד ניכר בסאטיה. כאילו, אני עדיין אומרת טיפול, כי אני מרגישה שכאילו זה חלק שלי שאני מטפלת בעצמי, יכול להיות. אבל זה באמת אימון. זה כאילו, אני ממש מרגישה שאימנתי חלקים בי, ועוד אני בדרך. אבל כאילו, להיות יותר טובה. בטח. א', בעיניי זה מאוד מרגש. גם המיינד שלנו, בסופו של דבר, זה שריר. זה כמו שאנחנו מאמנות את לא יודעת מה, בפילאטיס או ביוגה או בספינינג, כל אחת מה שהיא עושה. זה נראה לנו נורא ברור שאנחנו הולכות לאמן את הגוף, אבל לאמן את המיינד זה לא פחות חשוב. לא פחות. והמקום הזה של, את נורא צודקת, זה באמת ממש נקודת ההתחלה, ההחלטה קודם כל שמגיע לי שיהיה לי טוב. כן. זה על פניו, מה, ברור. כן. אם אנחנו באמת נעצור רגע לחשוב, אני לא יודעת אם כולנו החלטנו את זה. בעמוק שלנו. בעמוק שלנו. שזה מגיע לנו, שיהיה לנו טוב. שלא באנו לכאן כדי לסבול, לא באנו לכאן כדי לעבוד קשה. שוב, לא במובן של להתאמץ או לתת ערך, אלא באנו פה לעבוד, לא באנו לפה להיות עבדים. אני חושבת שיש לנו את זה ב-DNA האנושי, הלאומי, ההישרדותי, אבל אני חושבת שגם לנו, אני מדברת גם אפילו לנו כישראלים,
אני חושבת שאנחנו חוטאים בזה יותר מבעולם. אני זוכרת כשעבדתי עוד כעורכת דין, ועבדתי הרבה מול חול, אני זוכרת שהם היו תמיד שואלים ככה בנימוס, באימיילים, what are your plans for the weekend? כן. זאת אומרת, הם היו ממש, כי אצלהם אין דבר כזה. זאת אומרת, ברור שביום חמישי, או לא משנה מה, תיפול העת, ואתה יוצא לאיזה וויקנד כזה, שהוא מסחרר אותך ואתה חוזר חדש ביום ראשון. שלעולם אתה לא תקבל אימייל, ואתה לא תצטרך לעבוד ואני באותה תקופה, הייתי עובדת בשישי, והייתי עובדת בשבת לפעמים, וזה ממש לא היה... הרגשת מוערכת שם? כן. אוקיי. הרגשתי מוערכת. זה מאוד חשוב. אני חושבת שאתה נמצא במקום כזה, אתה לא מודע למקום שאתה נמצא, אז לפחות שמעריכים את זה, זה מאוד חשוב. כן. זה לגמרי היה שם, זה גם מה שבלבל. כן. זה גם קצת מה שבלבל, והעריך את זמן כאילו, זאת אומרת, גם אם הגעת לכלוב זהב, הוא עדיין כלוב, הוא כאילו מנצנץ, ואתה מפחד. נכון. כן. המקום הזה שלא באנו לפה בשביל לסבול, ולא באנו לפה בשביל לחיות ליד, ולא באנו לפה בשביל לקום כל בוקר וללכת לעבודה ולחזור, וללכת ולהסיע את הילדים, ולתלות כביסה, ולשים דברים במדיח, ולרדם מול הנטפליקס, וחוזר חלילה. זה לא. זה מצחיק מה שאת אומרת, כי היום בבוקר, תמיד, אני בן אדם מאוד אנרגטי, וכאילו כשקמתי היום בבוקר, השיר שהתנגן לי בראש בהקשר שלך, זה, יש את השיר איך הוא מעז, עץ לבד? כוכב אחד. כוכב אחד לבד. תודה לך על התיקון הזה. אז איך הוא מעז, כוכב אחד לבד, וכאילו, זה ממש מתחבר לי למה שאת אומרת עכשיו, שכאילו, מגיע לך, אתה יכול להעז ואתה יכול להיות, ואתה יכול לעמוד שם לבד על הזכות שלך ולרצות ולהיות גם חופשי. אתה חופשי, נולדת חופשי, בן אדם הוא אדם חופשי. אני אגיד אפילו, מותר לך. מותר לא לך, רק לך. כי זה, יש לזה... יש הבדל. סליחה על המגדריות, מותר גם לך, לחלוטין, זה לא רק לך. אבל לגברים יותר מותר באופן כללי. הם יותר... אני לא יודעת, כבר, את לא ניכנס פה לביצה והתרנגולת, ומה כן ומה לא. מה לפני מה, נכון. והטיות תרבותיות, אבל אין ספק שאנחנו כנשים עדיין נושאות את נטל הלידה, והרבה מהבית, והרבה פעמים אנחנו שמות את עצמנו במקום מינימום שלישי, מינימום. אם באמת יש... ולכן כשאנחנו אומרים מותר לי, כשאנחנו אומרות מותר לי ליהנות, ומותר לי לזה, וחשוב שיהיה לי טוב, זה לא חשוב לי שיהיה לי טוב במקום שלישי אחרי הילדים, הבעל, הבית והזה. זה חשוב לי שיהיה לי טוב במקומות הראשונים. כן. לא במקום אף אחד אחר, כמו בצד, כולם. כן, כמו כולם. כולנו באותה שורה, ואנחנו עושים יחד, וזה מאמץ מתגבש. זה לא פחות חשוב. כי מגיעות אליי לא מעט נשים אחרי 5 ו10 ו15 שנים, שהם שמו את עצמם במקום האחרון, או האחד לפני האחרון, לא יודעת, אולי הכלב היה אחרי. גם הכלב לפני. וזה ניכר. וזה ברור, ניכר בהמון המון... מה, איפה את רואה את זה, כאילו, כשבן אדם לא שם את עצמו במקום הראשון? בשמחת החיים, קודם כל. יש משהו, ואני אומרת את זה וכואב לי פה, כי אני אומרת את זה בעצב. יש משהו כבוי, יש משהו כבוי סלש ממורמר, צינית, עצובה, כל אחת לוקחת את זה שלה, אני לא אומרת את זה בביקורת חלילה, זה תוצאה. לא, רק תסמינים. זו תוצאה, כן, זה תסמין. זה תסמין של לא להיות שמח עם מה שיש לך. לא להיות שמחה עם מה שיש לי, לא להרגיש שמותר לי, לא לחיות את הרצון שלי, לא לחיות את החיים כפי שאני רוצה, לא להגיד את מה שאני רוצה, לא לבדוק עם עצמי מה אני רוצה ולשים את זה, אז זה מביא איתו עצבות, זה מביא איתו ריחוק. כן. הרבה פעמים בני זוג, לפעמים משפחה או חברות, או להישאר לבד. גם חברים. כן, חברים, להישאר לבד, לא לשתף, להתרחק, להישאר עם הרבה דברים בבטן. ובראש. ובראש. כאילו זה מנהל אותנו, ויכול להיות שזה לא קיים. בטח, מה שמוביל אותי לתופעות בריאותיות, בכל מיני מיגרנות, כאבי גב, חריקת שיניים. בטן. מחלות נשיות כאלה ואחרות. כן, מחלות, נכון, בטן מאוד, וחס וחלילה גם דברים. הרבה יותר גרועים, מחלות קשות. האמת היא שחשבתי על זה השבוע, כי הייתה לי שיחה עם חברה, בעלה טס לאיזשהו מקום, הוא נהנה, והיא לא נהנית. היא לא נהנית עם ההחלטה הזאת. עכשיו, בואי, אני לא מכירה הרבה אנשים שהן נהנות מההחלטה, כאילו פולי נהנות על ההחלטה, כי יש פה איזשהו משהו שמשתנה. אבל אני רגע הולכת למקום שלה, ודווקא מתחברת למקום שאת אמרת. היא לא מרוצה, היא לא שמחה, אין לה את החברות האלה שיכולה לצאת איתם לקפה, לא בא לה. בא לה להיות כאילו, אנחנו לא מבינים כמה חברתי גם לוקח מאיתנו נכון, אבל גם נותן לנו.
החברה נותנת לנו הרבה. אז הבעיה שלך לא עם זה שהוא נוסע. הבעיה שלך עם זה שאת לא שמחה איתך. אם היית שמחה איתך, לא רק נשארת לבד. כי היום אם את אומרת לי, נשארת לבד, אז אני יכולה להגיד, בונה, אני יכולה לפתח, לעשות, כי יש לי שלי. לבד זה לא בודדה. בדיוק. יש הבדל גדול. וגם לבד כשאני שמחה, הוא לא לבד כשאני לא מרוצה. כשאני כאילו, כמו שאמרת כזאת, עצבנית עכשיו על הבחירה הזאת, ונשארתי, ואני צריכה לעשות, ואני צריכה... במקרה הזה, הילדים גדולים, אין להם שום דבר סביב זה. באמת, כל אחד מפתח את עצמו. וברגע שאתה לא מתפתח, א', אתה לא יכול להיות אהוב, אתה לא יכול לאהוב. אתה כאילו באיזושהי מין, אני קוראת לזה כמו שהייה במי ביוב כאלה. סטגנציה מסוימת. כן, סטגנציה ממש. והסטגנציה הזאת גם מביאה תהליכים שהם יכול להיות טובים, אני לא יודעת, יכול להיות גם פחות טובים, כי השנים עוברות ואתה חי פעם אחת, וכמו שאמרת, מגיע לי שיהיה לי טוב. אני יודעת שאולי את לא מתחברת לתרבות הפסיכולוגית האנליטית, אבל בתת מודע, בעיד, בהכי נמוך, לדעת שמה שמגיע לי טוב, זה לא פשוט, נכון. אבל זה אפשרי. ואני מוצאת את עצמי כל יום אומרת למוח שלי, אני יכולה, אני אצליח, מגיע לי, בטח, רק לא, השפע הוא מונח לפני כולם. מי שרוצה לתפוס יד ולעשות את העבודה, יכול. כאילו, קורא לי הרבה פעמים שאנשים אומרים לי, גם אני יכלתי לעשות את זה. אז, well done, תעשה, תעשה לדרך. יש לך את ברכתי, אם אתה צריך עזרה, אני פה, כאילו, תעשה. אל תסתכל עליי עושה ותגיד לי, לא כתבת את הבננה נכון. בסדר, יכול להיות. אבל כתבתי אותה והתקדמתי, ובפעם הבאה שאני אכתוב בננה, אני אכתוב אותה יותר טוב. יכול להיות שאני לא מושלמת בתהליך. כאילו, ההבנה שזה תהליך, זה גם חלק. זאת אומרת, גם אם הבנתי, מגיע לי טוב, עכשיו אני הולכת, והטוב לא הגיע. אז אני מתקשר לך, אני אגיד לך, מיכל, את אמרת לי שאם אני אעשה, אז הטוב הוא יגיע. איפה הוא? למה הוא לא הגיע? כן. כאילו, גם שם יש למקום שכאילו, יצאת לדרך, בחרת בעצמך. ויכול להיות שתהיי שם לבד, ויכול להיות שתהיי שם בזוגיות, ויכול להיות שכבר יש לך משפחה. את עושה קודם כל בשביל עצמך. בחירה מבלבלת מאוד. מאוד. גם הרבה פעמים היא מושפעת תרבותית. כאילו, איך את מעזה בכלל לבחור את עצמך במקום הראשון? לגמרי. את רוצה לבחור אחרת. איך אני בוחר? תראי, התחלנו לדבר על זה. זה מתחיל באמת באיזושהי, אפילו נגיד עצירה או איזושהי תשומת לב, שבאה ואומרת, היי, רגע, מה שהיה לי עד עכשיו לא כל כך מתאים. ואני לא סתם אומרת את זה, כי זה לפעמים איזושהי רגע נקודה לשים לב אליה. אנחנו חיים בקצב נורא נורא מהיר. יש מין איזו אנרציה כזאת. וזה לא מובן מאליו להתבונן רגע ולהגיד, רגע, משהו לא עובד לי. כן. אני רוצה לעשות משהו אחרת. כן. בעקבות התסמינים שתיארת מקודם. כן. זאת אומרת, לחבר את זה רגע לאיזשהו משהו, כי, את יודעת, אנחנו קמים בוקר, הולכים לעבודה, מגדלים ילדים, עושים דברים, גרים באותו מקום, כאילו הולכים לפה, הולכים לשם, הולכים בסוף שבוע להורים. יש איזושהי רוטציה כזאת. יש איזושהי, כן, כוח החיים ואנרציה, ולוקח את זה כמה זמן להבין, היי, משהו לא עובד לי. כן. ואז לעשות את רגע, מה לא עובד לי? כן, להסכים לקבל את הסימן קודם כל שמשהו לא עובד. להסכים רגע להתבונן ולהגיד, לעשות איזשהו שיח עם עצמי, מה קורה? כן. היי. נעים מאוד, אני הדמות. כן, מה נשמע? איך את מרגישה? אני שמה לב שלא טוב לך. או אני שמה לב שמשהו כזה, לא יודעת, כל אחד מהמילים שלה ליד, חורק, לא מרוצה, או אנחנו הולכות אני שמה לב שאת מאוד עצבנית, אני שמה לב שאין לך את כמה בלי חשק. לשאול את זה בסקרנות ולא בביקורת. כן, זה מאוד חשוב. כשאנחנו אומרים, רגע, איך אני בוחרת? שנייה, אני עלולה להיות נורא ביקורתית כלפי עצמי, שאני עושה... למה את לא מרוצה? למה את לא בסדר? כזה. יש לך הכל, למה את לא מרוצה? את יודעת כמה בנות מגיעות אליי ואומרות לי, תקשיבי, אני מרגישה פריבילגית, תקשיבי, זה צרות של השירים, תקשיבי, לא נעים לי. כל הזמן זה במחשבות שלי. לא רק בגלל מה שקרה עכשיו וכל מה שקרה מאז אוקטובר. לא, תמיד, אבל זה יתחזק. זה יתחזק. כמו כל דבר. כאילו, אני מוצאת את עצמי, אומרת, את יודעת, יש אנשים שהילדים שלהם עכשיו זה... אבל רגע, אני רוצה לבקש משהו לעצמי. לא, שנייה, אני אגיד, המלחמה הזאת הרימה כל דבר. כאילו, לא משנה מה, זה amplified. אבל גם לפני זה, ואני כבר 10 שנים בקליניקה, זה היה עוד לפני, המקום הזה של מה, אבל סך הכל טוב לי, ויש לי כסף, ויש לי בית, ויש לי בעל, ויש לי ילדים, ויש לי עבודה, אז למה לא טוב לי? אז אני רוצה רגע לנרמל את זה כאן, זה קורה המון, והצד הראשון באמת זה, כשאני אומרת, אוקיי, אז איך אני בוחרת אחרת, זה רגע להסכים ולהגיד, זה לא פריבילגי. כן. זאת מה זה זכותי המלאה? כן. להתחבר לשיחתנו שלא באנו לכאן לסבול, ובאנו פה לחיות את החיים,
ושוב, לדעתי, זה לא האמת האבסולוטית, אני לא יודעת מה האמת, אם יש אמת אחת. איך שאני רואה את הדברים, באנו לפה להתפתח ולתת את זה נשמע נורא פלצני להגיד המתנות שלנו לעולם, כן? אבל כל אחד יש לה את הניסיון חיים שלה, את הדברים שהיא עברה, את הדברים שהיא באה לתת, יש לך את האמנות שלך, יש את הראש שלי, יש לה את... אבל גם לי יש את המקום שאת מתארת עכשיו, שאני, הרבה פעמים כשאני מוציאה, אני אומרת, מה תתרמי? כן. מה תתני? מה יש לך? נכון. כאילו, הכל כבר קיים, ויש הרבה קולות כאלה. נכון, לכן אני אומרת, החלק הראשון הוא בכלל לבוא ולהגיד, מין רגע שיח עם עצמי, של משהו לא טוב לי, או אולי זה הפוך, אולי אני נורא נמשכת לאן, וואו, נורא בא לי, לא יודעת מה, רילוקיישן, לעבור לערבה, להיות אומנית, לעשות משהו אחר. אני רוצה. זה לא סתם, כאילו, עלה לך. תאמיני בעצמך שאם זה בער בך, זה בער בך וזה שלך. את מכירה את זה. זהו, אני אומרת, זה יכול לבוא על הצד של התסכול, והוואו, לא טוב לי ואני צריכה לחפש את מה עושה לי טוב. כן. או זה יכול לבוא על, וואי, נדלקתי נורא על, לא יודעת מה, אנחנו משתנות כל הזמן. והרבה מגיעות אליי גם באמת אחרי לידה. שאנחנו עוברות כל מיני דברים בחיים, ופתאום אומרת, תקשיבי, נדלקתי נורא, נפתח לי. נפתח לי איזה, אני חייבת להיות, לא יודעת מה, מדריכת הורים, עצמאית, בתחום הלא יודעת מה. אני הבנתי כמה אני אוהבת יצירה, כמה אני אוהבת הנחיה, כמה אני... נפתח לי. נפתח לי. כן. ואני צריכה גם להיות נאמנה לזה באותו רגע שזה קורה, ולא להוריד את זה. כאילו, מה עכשיו אני אחרי מדריכת הורים? תהי מה שבא לך, את יכולה? התקדמתי, זה 4 שלבים. כן, סליחה, אני בשלב השני, אני תמיד ממהרת, סליחה, זה גם בעיה שלי. הלוואי, תשמעי, אני חותמת היום על כזה קצב. כן. באמת. לא, אני לפעמים מרגישה, אפילו גם מזה אולי כדאי להזהיר, שאני לא יודעת אם, אני בטוחה שאת מכירה את זה, שמישהי שהיא רצה נורא מהר את השלבים. גם מזה צריך להזהיר, שלכל שלב יש את החלק שלו, וגם אפשר לחזור ולחפש שוב. נכון. אם יצאתי עם משהו והוא פחות מתאים לי, יש תמיד פחד כזה שאם עשיתי משהו, אז מה, עכשיו יחשבו שאני משהו אחר? אני לא יודעת מי אני, ואני כל הזמן בהתאהבות, ואני בודקת כל הזמן. וזה נורא נורא מפחיד, אבל זה גם נורא נורא לי זה קוסם, כל הזמן לפגוש את עצמי בעוד ועוד ועוד צורות, ולחזור לחיפוש, לחלק השני שאת תסבירי אותו עכשיו. אני גם אגיד רגע שעצם ממש מה שאמרת כאן, ההסכמה שלך לנסות, כן. ולברר ולהיות באיזשהו מקום שאומרת, רגע, זה לא חתונה קתולית, זה לא נגעת נסעת. אני יכולה ללכת לפה, ואז לשנות לכאן. זה עצמו מאוד מאוד מתקדם. כן. כאילו, בזה שומעים את העבודה שאת עושה, כן. את עבודת ההתפתחות האישית שלך, שומעים כן. אותה פה. כי כן. לרוב האנשים, אני חייבת לנרמן מי ששומעת את זה, או שומע את זה, ואומר, וואו, איך כן. כאילו, מה, אני לא, ואם אני קשל, ואם זה לא יהיה כיוון הנכון, והשקעתי בזה זמן וכסף, וזה, אני לא... וזה יותר מתחיל ככה. זה יותר מתחיל באיזושהי הרגשה של, רגע, זה now or never. אם אני עכשיו אעשה, לא משנה, שינוי מקצועי, או אני אחליף עבודה, או אני אעבור דירה, או אני אעשה משהו, ואם זה יהיה טעות, אז אני לא... כאילו, יש פחד נורא גדול מלעשות צעדים. כן. מלבחור. גם לי יש פחד מאוד גדול מלבחור. כן? מלזוז צעד ולהגיד, מקסימום, אני אשנה. זה לא נתפס אצלנו ככה, זה נתפס משהו הרבה יותר קבוע וחמור. כן, אני מתארת תהליך שהוא קרה במשך כמעט 5 שנים, 5-6 שנים. לכן אני אומרת, שומעים אותו. וזה הרבה פעמים גם חוזר אחורה, זאת אומרת, תודה על הנרמול, כי הרבה פעמים אני חוזרת אחורה, ואני אומרת, אז מה, אני עדיין אשנה, ועדיין אני אעשה, ועדיין מוצפים כל הפחדים, ועדיין למרות זה, אני קופצת. אני חייבת להגיד לו שזה לא חזרה אחורה בעיניי. זאת אומרת, זה לא קו לינארי שהולכים עליו אחורה וקדימה. נכון, זה עיגולי. זה הרבה יותר ספירלי מזה. זה הרבה יותר ספירלה. אז נכון שאת נכנסת, את חוזרת חזרה לאותו נושא או לאותו זה, אבל ממקום אחר, מכיוון אחר כל הזמן. נכון. זה לא שחזרת, זה לא איזה קו ישר ואז חוזרים אחורה או מתקדמים קדימה. זה משהו שהוא הרבה יותר... כן. זה כאילו... כמו מדרגות כאלה, כמו... כן, אני תמיד מתארת את זה כמו 8. כן, כאילו שאני עולה ותמיד יורדת, ועולה ותמיד יורדת, וכאילו, אני חושבת שבכלל הטקסטים שלי יש, כולנו ניפגש בחיבור של 8, כי זה תהליכי, זאת אומרת, כולם נפגשים שם, וכולם עולים ויורדים, ועולים ויורדים, ותמיד יש את זה, תמיד אתה מתפתח מיום ליום. להפך, אם אתה לא מתפתח מיום ליום, בדיוק, זה איפשהו, לא יודעת אם לשים את המילה בעיה, אבל זה שלך, ברמת ההתפתחות שלך. זה תמיד מפחיד. תמיד מפחיד לגלות על עצמי משהו חדש, או לרצות לעשות משהו חדש. גם בחשיפה הזאת של הפודקאסט, כאילו, בשנים האחרונות, כאילו, אני מוציאה אומנות, אני עושה משהו אחר, יקבלו את האמנות שלי, יש פה הרבה פחד. בטח.
וגם שמה את יכולה פתאום להגיד, את יודעת מה? לא. ואז אני אלך לזה, ועוד פעם, העיגול הזה שאת אמרת, ועוד פעם אני אצא משם אחרת, ותמיד מתקדם. נכון. ולכן כשאת שואלת, אוקיי, שדיברת עד לאותו פרק הראשון, ואוקיי, החלטתי, אני רוצה לעשות X, לא משנה אם זה לצאת לפנסיה, לשנות עבודה, לעשות משהו, ואמרתי שהחלק הראשון זה בעצם רגע גם להגיד לעצמך, אני רוצה את זה, או זה מותר לי, או אפילו רגע לדמיין את זה, או לדבר על זה, או לשקול את זה, או כל מיני דברים כאלה. אז בסופו של דבר, אחר כך גם יש איזה מקום שצריך איזה אנרגיה לתהליך. כי בעצם היינו באיזה נקודה A, ועכשיו אנחנו כזה, רגע, אני רוצה לזוז מ-A. וכשאנחנו רוצות לצאת לדרך, אנחנו צריכות אנרגיה, אנחנו צריכות מנוע, אנחנו צריכות דלק, אנחנו צריכות מוטיבציה, צריכות איזושהי אנרגיה. כן. אז הצעד הבא באמת מתחיל באיזשהו מקום של לעורר, להתחבר או לעורר את הרצון. כן. את המקום הזה של בין אם באתי מתוך החיבור לתשוקה, ואז זה יותר קל, או בין אם באתי מהמקום של וואו, לא טוב לי איפה שאני נמצאת. אני צריכה ללכת. אני צריכה ללכת, ואני צריכה רגע לבדוק עם עצמי, אוקיי, הבנתי מה אני לא רוצה. מה קרה לי פה? מה אני כן רוצה? כן. מה אני כן רוצה? אוקיי, את זה אני לא רוצה. זה עושה לי לא טוב. ממלא סיבות. אני מאלה שהם מהלא. כאילו, אני לא גם אם יש לי את התשוקה, אז אני... הרוב, אני חייבת להגיד שהרוב. באים מהלא. הרוב באים מהלא, כי כאילו, משהו כבר לא עובד, ואנחנו צריכים לשנות. אין מה לעשות. הרבה פעמים אנחנו עושות שינוי מתוך כבר, זה לוחץ, זה לא נוח. אני מהסלווריות גם, אני כאילו, את יכולה שנים לדבר איתי על עוד יום אחד, אני אשים את התרמיל על הגב, ואני אלך. כאילו, זה אין כאילו תאריך, לא מדברים על זה, זה פשוט כאילו, יום אחד אני ארגיש, אני זוכרת שתיארתי אחרי זה בפגישת הכנה, אני לא מביאה יותר את הנייר מהמדפסת, שלום, כל טוב, זהו. כאילו, וזה ביום אחד קורה. אז זהו, שזה לא ביום אחד קורה בעיניי. נכון, ברור שלא, אז זה דשן, את יודעת, את בדיוק, מדשנת. בדיוק, לתהליך הזה, זה דבר נורא חשוב. למה? כי לתהליך שעכשיו אמרת, שכאילו על פניו נראה ביום אחד, קוראים תהליך הבשלה. כן. זה כמו בטבע, שיש שתיל קטן, כן, ועוד לא רואים אותו בכלל בקרקע, ועל פניו זה נראה כאילו אין כלום, לא קורה כלום מבחוץ. כן. אבל בעצם מה שקורה בפנים זה שטמנו זרעים, והזרעים גדלים, ופתאום נהיים שורשים, וזה מעמיק וזה גדל, ואז פתאום, יום אחד, פום, רואים את הניצן יוצא מהקרקע. אז זה נראה על פניו, פתאום יום אחד שמתי את התרמיל, פתאום זה צמח. כן. אבל זה לא באמת היה יום אחד, זה תהליך של הבשלה. רק מה שקורה הרבה פעמים, זה שאנחנו מתבלבלות וקוראות לו תקיעות, בגלל שעל פניו לא קורה כלום. כן. לא קורה כלום, זה אומרים, אני תקועה, הנה, אני לא עושה, אני לא זה, אבל זה לא נכון. בראש שלי מתחילים להתגבש רעיונות אחרים, אני מדברת את זה, אני שומעת פודקאסטים, אני חוקרת, אני קוראת, אני עושה כל מיני דברים, וזה מצטבר לאיזושהי מסה קריטית, ואז יום אחד את לא מביאה יותר את הדף מהמדפסת. אבל זה לא פעם אחת, וזה נורא חשוב, כי המישור הזה, החלק הזה, שבו יכול להיות שבוע, חודש, יכול להיות תהליך של זמן. יכול להיות גם שנים. יכול להיות גם שנים. וזה נראה על פניו שאנחנו יכולות מאוד מאוד בקלות להגיד, אני תקועה, אבל זה לא באמת נכון. תקיעות זה שלא קורה כלום, וזה גם קורה לפעמים לאנשים. גם בתוך התהליך יכול שלא יקרה כלום. אבל הרבה פעמים זה תהליך של הבשלה, שבו הכל ככה גדל וגדל וגדל, ואז משהו פתאום יצא. כן, אבל זה לא פתאום ביום אחד באמת. לא, זה לא ביום אחד באמת, הבשלה. אבל אם אני בשלה, איך אני יודעת? איך זה מרגיש? זה בגוף. כן. זה תמיד מחזיר אותי לטיפול בשיטת סטיה, שתמיד לבדוק איך הגוף שלי מרגיש. אימון בשיטת סטיה. תמיד מחזיר אותי לאימון בשיטת סטיה של לבדוק איך הגוף שלי מרגיש, כי אני הייתי ילדה מאוד רגישה שהייתי ילדה, וכאילו כשהתבגרתי, לא ידעתי מה לעשות עם העוצמות רגש. כאילו לא ידעתי איך לבסט אותם, הייתי בן אדם מאוד לא יציב רגשית. ובחרתי להסתכל על המקום הזה, על איך אני מרגישה במקומות מסוימים. והיום אני לא אעשה... אני לא יכולה להתחייב, את יודעת, כשהולכים, מתקדמים בדרך, אתה אומר, never say never, אני לא יודע מה יהיה לי, אולי אני אפול, אבל אני לא אהיה במקום היום שהוא לא תואם את מה שאני מרגישה. זאת אומרת, אני מאוד משתדלת להיות נאמנה לעצמי. אני מרגישה שאחרי ההבשלה וההחלטה, זה גם המקום של כאילו, לזכור שאני נאמנה לעצמי עכשיו, בתוך התהליך, בתוך השתיל שנתתי. כאילו, שמתי שם, אני אומרת לו דברים טובים. כשהייתי בתאילנד, עברתי ליד כזה פרחים כאלה, נרקיסים כאלה שגדלים במים, וכולם פקעו.
כולם יצאו, והיה אחד שלא פקע, היה לו קשה. התיישבתי לידו ואמרתי לו, אתה יכול, אתה תצליח. אתה תצליח כמו שכולם הצליחו, אתה לא שונה מאף אחד אחר, יש לך את היכולות. אז כאילו, ממש טרללה, כן? ויום למחרת, שירדנו לארוחת בוקר, הבן זוג שאמר לי, את ראית? את ראית שהוא פקע? את ראית שהוא הצליח? ויכול להיות שזה בכלל לא קשור אליי, כן? אבל אני מאוד מאמינה בזה, ולהגיד לעצמי גם, החלטתי, עשיתי, הלכתי, גם אני בתהליך, גם אני לא מרגישה עדיין כלום. כרגע אני לא מרגישה, לא התפוצצתי, אני לא בהכי ענק שלי. אבל יצאתי, יש לי תרמיל על הגב, ואני אעשה לי בית. מה החלק הבא? אז, את יודעת, שאמרת, אני נאמנה לעצמי, את יודעת, כשאת אומרת נאמנה לעצמי, זה משפט, אבל זה דבר מאוד עמוק. מה הוא מכיל? כי בעצם, כשאת אומרת, אני נאמנה לעצמי, ואני היום לא אעשה משהו שהוא לא... אני משלימה, תגידי לי אם לזה התכוונת, שלא מרגיש לי נכון, אם אני במקום שמרגיש לי לא נעים, אני אלך, או אני אגיד משהו, זאת אומרת, לזה התכוונת? כן. זאת אומרת, אני שמה לב, בתוך דבר כזה, אני נאמנה לעצמי, יש שני תהליכים מאוד עמוקים. אחד, זה בעצם טיפוח של תשומת לב, זאת אומרת, היכולת בכלל לשים לב למה שאת מרגישה. רוב האנשים שאני שואלת, אותם גם בקליניקה, מה אתן חשות, או מה אתן מרגישות, מה אתן מרגישים? אומרים לי, מה זאת אומרת? כלום. או, הכל בסדר. עכשיו, זאת לא תחושה. תחושה היא גופנית. כן. כשאני אומרת, רגע, מה אתם חשים, או מה אתם מרגישים, זה רגע שזה גם, זה שימוש של תחושה. זה גופני. הרבה יותר קל לנו, אם אני אומרת לך עכשיו, מה את חושבת? את תגידי לי, וואן, לפחות 3 דברים. אני חושבת שככה, ככה, ככה. מה את חשה, או מה את מרגישה בגוף? לוקח זמן. כן. זאת אומרת, החלק הראשון הוא בכלל פיתוח תשומת הלב, לשים לב שיש עוד מערכת, חוץ מהראש שלי, שחושב, ואמונות ודברים. יש עוד מערכת שלמה, רוב הגוף, כן. שאנחנו לא בקשר איתה בכלל כמעט ביום-יום. מה קורה לי בבטן, מה קורה בלב, מה קורה בלסת, לשים לב בכלל שדברים שאני חווה, יש להם אימפקט על הגוף שלי. לשים לב, כאילו, מה קורה לי בגוף. לשים לב בכלל, מה קורה לי בגוף, מה קורה לי לשים לב שלצורך העניין, אז אני רגע אשלים את זה, אז יש תהליך אחד שבכלל תשומת הלב, והשנייה היא לתת לזה לגיטימציה. כשאת אומרת, הייתי רגישה מדי, ואמרו לי, יאללה, את וזה, את מגזימה, את זה, את כל מיני כאלה. אז החלק השני של להיות קשובה לעצמי, זה גם לזהות את זה, אבל גם להיות את אותה חברה טובה של עצמי, ולהגיד, זה בסדר, מותר לי, שלא נעים לי עכשיו, מותר לי להגיד את שלי, מותר לי ללכת מכאן, לא ידעתי את כל המותר לי הזה שעכשיו, את אומרת, שאני הייתי ילדה והסתובבתי בעולם, עד שלא פגשתי, עברתי משהו מאוד מאוד קשה, ופגשתי, גם כתבתי על זה, על הפגישה הזאת ספציפית, שהוא שינה לי את העולם, הוא אמר לי שאני יכולה פשוט להיות רון. ואני כאילו, רון? רגיל? ברצינות? כאילו, ככה בלי כלום? מותר לי, כאילו, אולי זה דרמטי מדי, יש מצב שזה דרמטי מדי. הייתי בזוגיות שהייתה, אמרה לי הרבה זמן שאני אמוציונלית מדי, אני אובר מדי. שגם על זה אפילו לא נדבר, כאילו, שזה נושא בפני עצמו. כמה הבן זוג משפיע על המקום הזה שאת אישה ואת הורמונלית ויש לך ומותר לך, ואת ליום נוגעת בשמיים וליום נוסקת על הספה, ומותר לך, זה גם המקום הזה. אבל לא ידעתי בכלל, שלא אמרו לי את כל המותרים הזה שאת אומרת עכשיו, זה היה נראה לי מגבלות של נשים, כאילו, מגבלות שלי שאין לנשים אחרות. כל הנשים אחרות הן חופשיות בעולם, הייתי מסתכלת על מישהי שהיא מתלבשת יפה או מדברת בחופשיות. לא ידעתי שמותר לי גם. כאילו, הייתי במקום מאוד מאוד לא מתקדם לעצמי. כאילו, לא ידעתי בכלל. יפה. לכן כשאת אומרת, אני קשובה לעצמי, או שאני בוחר... אני מכירה את עצמי. זה תהליך. מטורף. זה דבר שלוקח זמן, זה בכלל להסכמה רגע לשים לב ולבדוק מי אני, מה אני אוהבת, מה אני רוצה, מה חשוב לי, מה הם הערכים שחשובים לי. אני זוכרת שבמסגרת האימון, אז אמרתי הרבה פעמים דברים, ובשיטה הזאת היא השיבה לי אז מה? כאילו, הייתי אומרת לה, אבל ככה וככה, אז מה? או שהייתי אומרת לה, היו לי פחדים מאוד מאוד גדולים בקטע הזוגי, והיא כאילו, היא נורא פישטה אותם, הרבה פעמים בראש שלנו, יש לנו דברים טורפים כאלה, הם יושבים כזה מאחורה של הראש, הם ענקיים, אבל תחת הם כלום. כאילו, אני לא אפרט כי זה לא נושא, אבל את יודעת, זה כאילו עזר לי להבין, באמת, א', לשים לב מה קורה לי בגוף, ממש, כאילו, כואבת לי הכתף עכשיו, כואב לי היד, כואב לי הראש שאני נמצא ליד הבן אדם הזה, הוא לוקח ממני אנרגיה. לשים לב מה הגוף שלי גם משדר לי ומדבר איתי, וגם שם ללמוד איזושהי יציבות מול זה.
כאילו, לפעמים אולי לגוף לא בא, אבל אני צריך לעזור לו. אני עושה לו אימונים, אני נותן לו את הדברים שהוא צריך, את האוכל, את התזונה הטובה שהוא צריך, את הגוף שלי. זה לא רק כאילו לשים רגע לב, נכון, כואב לי עכשיו הראש, או כואב לי הכתף, ואני רגע אומרת את זה, כדי לשחרר את זה, לתת לו מקום והוא ישתחרר, אבל גם יש את המקום שאני כל הזמן מטפח אותו, את הגוף. אני צריך את הגוף הפיזי. ואני רוצה גם להתחבר למשהו שאת אמרת מקודם, את שיקפת לי משהו שאמרתי, וזה גם משהו שחוזר באימון של סטיה, כל הזמן לשקף לאנשים את מה שהם אומרים. בלי ביקורת, אבל את אמרת לי, אם אני חוזרת עלייך נכון, תגידי לי, משהו כזה, וזה משהו, אני עוד לא מצליחה לעשות את זה, אני לא מצליחה לשקף לאנשים, אני מאוד, אני לא מבזבזת זמן בלקחת לחשוב על התשובה שלי, שזה נורא, זה גם חלק שאני עובדת עליו, אבל יש פה משהו מאוד יפה, כשאני משקפת לך רגע את מה שאמרת, ובודקת איתך שזה מה שאת התכוונת. נכון. זה גם חלק מסטיה. זה חלק מאוד גדול מסטיה, וזה קטע שאת אומרת את זה, כי אני לא שמה לב הרבה פעמים שאני עושה את זה, שזה כיף. מטורפת. יכולת מדהימה. זה קטע ענק, כי באמת... המציאות הרי היא לא מה ש... המציאות היא לא קורית על פי עובדות. זאת אומרת, אני נכנס ואני מרגיש משהו מסוים. וברגע שאני קלטתי את המציאות בציור מסוימת, ואת אמרת משהו אחר, ברגע שיש שיקוף, יש איזושהי תקשורת מקרבת. נכון. כאילו, המערכת יחסים היא מעל הכל בין בני אדם, ואני רגע מוודא איתך מה אמרת. נכון, כי אנחנו, בסופו של דבר, גם אם אנחנו עכשיו באותה סיטואציה, ושתינו רואות את אותו שולחן ואת אותם דברים, בגלל שאני בן אדם אחר, את בן אדם אחר, הגענו מרקע אחר, היה לנו יום אחר, יש לנו מחשבות אחרות, יכול להיות שנחווה את אותה סיטואציה, וממש נחשוב עליה משהו אחר, נרגיש ממנה משהו אחר. כן. כל אחת מאיתנו קרתה את אותה סיטואציה במציאות, ועליי השפיע א' ועלייך ב', או את חושבת ככה. אז יש משהו ברגע לבדוק איתך, האם, לא משנה, כן? האם לזה התכוונת, זה נותן תוקף. זה נותן הקשבה, זה נותן... פותח שיח גם. כן, אני איתך, אני רוצה להבין אותך, לא את מה שאני חושבת על מה שאת אומרת. כן, כי זה אוטומטית גם המוח שלנו, כן, אבל גם אוטומטית המוח שלך לוקח אותך, זה גם חלק למקומות שלך, כאילו המוח הגמיש, כאילו שהוא צריך להכיר את זה שאתה יכול ללמד אותו נתיבים אחרים. נכון. זה מאוד מקרב. רגע לשקף, גם גורם לך לשמוע שוב את מה שאת אמרת, במילים אחרות, כן. או על ידי מישהו אחר. כן. וזה פתאום, זה נותן המון הבנה שלך על עצמך. נכון. גם אני בקליניקה וגם בקורסים, זה לא שאני יודעת יותר טוב עבור בן אדם אחר מה עדיף לו, כן. מה עדיף לו בחיים. זה לא המקום שלי כמאמנת. המקום שלי הוא באמת להיות כמו מראה וקרית, כאילו מקום שמי שבא לה יכולה לשמוע את עצמה, כן. ופתאום שנייה לשמוע את עצמה. כן. כשזה בתוך הראש שלנו, זה נשמע אחרת לגמרי. זה אחרת לגמרי, זה הרבה יותר גרוע, זה הרבה יותר מפחיד, זה כמו שהיינו ילדים ורצינו להצביע את התשובה, ואז כזה יוצא. כן. יש משהו בלשמוע את עצמך, ואפילו שאם אני רגע משקפת אותך, וזה הרבה פעמים קורה לי בקליניקה, אני אומרת, וואו, לא חשבתי על זה עד עכשיו ככה, או לא ראיתי את זה ככה. שזה היה לה בתוך הראש. כן. אבל יש משהו בלשים את זה רגע בעולם, ולשמוע את זה רגע בחוץ. כן. שגם עושה אומרת משהו אחר, וגם עוזר לשומעת, יש קשר. לשמוע רגע את עצמה. יש קשר. כן. אני הבנתי למה התכוונת, ואם לא, אז את יכולה לתקן אותי. כן. ולדייק אותי. כן, זה מאוד מקרב. אבל אם אני כבר מכירה את עצמי, ואני לא רוצה לעשות הפוך ממני, ואני באמת רוצה, את יודעת מה? אפילו לקרב את עצמי לעצמי. איך כאילו, דיברנו על זה בהקשר היותר מגדרי, של אני עובדת הרבה שנים, או לומדת הרבה שנים, או עושה משהו הרבה שנים. לתת לעצמי גם את הלגיטימציה, את יכולה לעשות. כאילו, את לא צריכה, לא, אני צריכה לעשות את זה כל כך הרבה שנים כדי שידעו שיש לי את הניסיון. את יודעת, יש את זה בתוכך, תתקדמי, יש לך את הלגיטימציה. את יודעת, מספיק, זה בסדר. כאילו, תלכי כבר. תצאי הדרך? כן. תראי, זאת נקודה... כאילו, כולם יותר מבינים ממני, אני עוד לא. זאת נקודה סופר טריקית. כי אם אנחנו רגע מסתכלות על השיחה שלנו, זה באמת מתחיל בהרבה מאוד צלילה פנימה. הבנה שלנו על עצמנו, לתת לנו כאילו תשומת לב, הבנה, זיקוק של כל מיני תובנות על עצמנו, לתת לעצמנו לגיטימציה, איזה מין תהליך פנימי כזה, ואז מתחיל שלב שבו אנחנו גם רוצות באמת לצאת החוצה. כן. בין אם זה לשנות משהו, או להביא משהו לעולם, או לתת את הדבר שרצינו, וזה תמיד שם נקודה שהיא נורא
כזה, עושים צעד תימני. קצת כזה, אחד קדימה, שניים הצידה, אחד כזה. למה? כי זה מפחיד לצאת לאור, זה מפחיד לעבור משלב עד עכשיו זה היה בתחורו שלי ובשיחות עם חברות שלי ובכל מיני דברים כאלה, אני עושה צעד. גם אם הוא, אני יכולה לחזור ממנו, גם אם הוא לא חתונה כתוב, אני צריכה לעשות צעד. וזה נקודה שלפעמים לוקחת זמן. שלפעמים לוקחת זמן, אחד, פרפקציוניזם, כן. פרפקציוניזם נתפס בעולם... עצומה. כן, אבל פרפקציוניזם נתפס בעולם כמשהו מאוד חיובי, הוא לא חיובי. בכלל לא. הוא לא חיובי, הוא תמיד מונע ממך להתקדם, אני כאילו תמיד אומרת שזה יהיה מושלם. לא. זה לא יהיה מושלם, ועכשיו אנחנו נעשה את זה. לא, יש הבדל מאוד גדול בין לרצות לעשות את הכי טוב שאני יכולה, לבין לרצות לעשות את הכי טוב כל הזמן, או להיות הכי טובה. זה לא אותו דבר. זה בסדר גמור לחתור למצוינות, לרצות לעשות את הטוב ביותר שאני יכולה, אבל זה לא אותו דבר כמו פרפקציוניזם, שזה הכל חייב להיות מושלם, וזה בעצם איזשהו... משהו שגם נועל אותי איפשהו במקום. כן, זה איזשהו שריון. ברנה בראון תמיד קוראת לזה איזשהו שריון שמגן עליי מלהיכשל. אז מלא דברים גורמים לנו להבין את כל ההבנות, אבל להישאר בשלב ההבנות, ולא לעשות את הצעד. וא', הרבה פעמים אני אומרת, בשביל זה קיימות מנגנוני ליווי. זאת אומרת, הרבה פעמים זה הזמן שגם באות עליי לקליניקה, או שגם עוברות שלב בתוך הקליניקה באימון, כי לפעמים אנחנו צריכות יד בדרך. לפעמים אנחנו צריכות מישהי שתלווה אותנו בדרך ותעזור לנו לעשות את זה, וכל אחד צריכה באיזשהו מקום, אם היא רוצה לצאת לדרך, למצוא את האסטרטגיות שיכולות לעזור לה. ויש הרבה. אפשר לעשות צעדים קטנים, אפשר ללמוד מישהו שכבר עשה את זה. יש הרבה מה לעשות כדי להעביר את זה לשלב העשייה. יש פתרונות, יש מלא פתרונות. העניין הוא שצריך שוב, באתי להגיד להבין, אבל זה לא להבין, זה להסכים. כן, ההסכמה היא יותר רגשית. עוד פעם המימד של הגוף. כן. זה לא רק אני יודעת שאני צריכה בראש, זה להסכים שאני הולכת לעשות פה צעדים, ולהביא לעצמי תמיכות, ולהבין, אגב, זה עוד מקום של להכיר את עצמי, כי אני יכולה להכיר גם מה עוזר לי לעשות צעדים. אני יכולה להסתכל על צעדים גדולים שעשיתי בעבר, ולהגיד, רגע, מה עזר לי שם? עזר לי שהיה שם מישהו שליווה אותי, עזר לי שהצהרתי את זה לעולם, עזר לי שעשיתי צעדים קטנים שבנו לי ביטחון, עזר לי שעשיתי את זה עם עוד מישהו, מה עזר לי? לי עוזר לצאת לטבע. לצאת לטבע, מדהים. אני יוצרת, אני צריכה את הקרקוע, כאילו. אני יודעת את זה, ואז פשוט שנגמרת לי הסוללה, אני הולכת ונשכבת על איזה דשא מול חוף ים. באמת ניתנת. מדהים. כי אני צריכה את האנרגיה ככה, אבל אני גם מסכימה שההסכמה היא הרבה יותר רגשית. כי מה לעשות, בסוף, מה שמנהל אותנו באמת, זה רגש. נכון. אז את יודעת, גם מחברות את זה לתחילת שיחתנו, בסופו של דבר, מה זה התפתחות אישית? היכולת לנהל את העולם הרגשי שלי ואת המחשבות שלי. ולדעת גם, את מסכימה עם זה שהמחשבות שלי הן לא אני? בוודאי. מה זה אומר בפשט בעינייך? זה אומר, תראי, יש המון מנטורים שהגדירו את זה, כל אחד במילים שלו, בצורה שלו מאוד יפה. אבל בסופו של דבר זה אומר שאם אני יכולה להקשיב למחשבות שלי, ואני יכולה להגיד, חשבתי עכשיו 1, 2, 3, 4, זאת אומרת שיש אותי ויש את המחשבות. אנחנו לא אותו אחד. נכון. כי אם היינו את אותה אחת, במובן הכי פשוט, זה היה דבוק, לא יכולתי לעמוד ולהגיד, חשבתי עכשיו 1, 2, 3, 4. כן. זה אומר שיש אותי ויש מחשבות, ויש בינינו מרחק מסוים. כן. אבל יש גם קורלציה. הם שלי, הם לא של אף אחד אחר. כן, הם באו אליי, הם לא אני. הם לא אני. ואני חושבת שבכל מי שעושה איזושהי עבודת התפתחות, או שומעת תכנים, כאילו בעולמות האלה, זה באמת העיקרון הראשון שתמיד מעיף את הסכך. כי עד איזשהו גיל, זה כמו שאנחנו חושבים שמה שקורה בבית שלנו זאת האמת, כשילדים, שאין דברים אחרים, זה ככה זה, ואז זה, את הולכת פתאום לאיזה חברה, או לאיזה משהו בגיל, אני לא יודעת מה, 7, ואת כזה, זה אחרת. שהייתי לגמרי, קודם כל לגמרי. זה לא, יש עוד אפשרויות. חבל הזמן. אז אני אומרת לך, שאני לא יודעת מה, בגיל 16, בגיל 17, שנחשפתי לעולמות המדיטציה וכל מיני ספרים שקראתי, בפעם הראשונה נחשפת לעולמות האלה ולעקרונות האלה, ואני כזה, יש אחר. המחשבות זה לא האמת? אני יכולה להשפיע על זה?
זה היה לי כזה, אומייגאד. זה ממש משנה חיים. זה היה לי, כן. זה תמיד קלישה, אבל זה היה כזה, אומייגאד, אני חייבת ללמוד איך לעשות את זה. כן. והצלחת? כאילו, מגיל 16 עד היום את מרגישה שחיפשת ומצאת ואת יודעת? אני יודעת לעשות את זה. להגיד לך שזה עובד לי 100% מהזמן? לא, כמו כל דבר אחר. אני יודעת גם בראש שאני לא אמורה לאכול בורקס. כן? כן. אבל זה לא אומר שאני 100% מצליחה. אני מבינה לחלוטין את השיטות, שבהם אני יכולה להשפיע על המחשבות שלי. עצם זה שאת אומרת לעצמך, תפסת על חם למשל את המחשבה הביקורתית הראשונה שעלתה, ואת אומרת, לא, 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 אני כן יכולה, ואני כן מצליחה, ואני כן זה לנהל את המחשבות שלך. כן. והרבה פעמים אנשים לא מבינים את זה, שזה לא אומר שאני משנה את ה-DNA שלי, או את הבית שבו גדלתי, או אפילו את המחשבות האוטומט שלי. עדיין עד היום, המחשבות הראשונות שהרבה פעמים הגיעו לי, הן ביקורתיות, או הן פסימיות, או הן כזה, אבל זה לא נשאר שם, וזה כל ההבדל. כן. זאת אומרת, גם אם הראשון עולה לי, יואו, מה עשית? או יואו, איזה זה, או איזה באסה, או איזה, לא יודעת מה, או למה זה לא, כן. למה הקפה לא חם בדיוק כמו אני לא נשארת שם. אני יכולה לקחת את הרגע הנשימה הזאת ולהגיד, אוקיי, יאללה, זה, או לא משנה, או חמודה ואנושית אחת, למה, כן. כאילו, מה קרה? כן. מה נבלת? כן. את יכולה, את מסוגלת כמו הפרח הזה, מה קרה? כן. אבל אז הכל נפתח, אז מה עם הראשוני על הביקורתי? זה לא משנה. זה לא סופרים מי על הראשון, סופרים מה בסוף... מה הצלחת? גם איזה בסוף פעולה את עושה בעולם. כן. אם בסוף את הולכת ועושה את הפעולה, אחרי שהרגעת את עצמך ושמת את עצמך בחוץ, אז זה מה שמשנה. כן. זה מה שמשפיע על איכות החיים בסוף. שלך. איכות החיים שלך. של מי שעושה עבודה של התפתחות אישית בעולם הזה. כן. כשאנחנו לומדים, גם אם המחשבה הראשונה היא ביקורתית, או היא של פחד, או שהיא של חרדה, לא משנה, כל אחד מהמנגנונים שלה. אבל אני יודעת, רגע, זה לא האמת. כן. ואני חוזרת למילים שאני אומרת לעצמי, להיות את החברה הטובה של עצמי, לדברים שאני מפתחת לאורך השנים, הכלים שיש לי. בכלים, במילים שהן עוזרות לי, אז בסוף אני מתנהלת בעולם אחרת. וזה מה שחשוב. אני לא יכולה לעמוד, הדרך מוארת להולכים בה. כן, אני לוקחת את התיק, ואני מתחילה ללכת, אני לא אומרת ללכת בלי תיק, אני לא אומרת לקחת את התיק, לקחת את הנעליים הנכונות, דיברנו על המקום הזה של עד שהם מתחילים ללכת. כן, ללכת שם לאט. ללכת, בקצב שמתאים לי והכל, אבל אני אגיע, ואחר כך אני אעשה שמאלה, וימינה, ואני אלך מאחורי ההר הזה ומזה, ויגלה לי שם משהו שלא ראיתי בתחילת המסלול. כן. ורובנו עומדות בתחילת המסלול, עומדים בתחילת המסלול, ורוצים לדעת את כל הזה קדימה, כדי שאני אדע, ואז אני יכולה לצאת לדרך, רק שאני אדע את הכל. זה לא עובד ככה. אפילו ווייז לא עובד ככה. ווייז גם, כאילו, את כל הזה, מתכנן עד איזושהי נקודה, ואז כזה מחשב מחדש, ולכן הוא גם יודע להגיד לך, רגע, ועושה לך חישוב מסלול מחדש. כן, אפשר לקצר, אפשר להאריך, פה צריכה עוד קצת, זה ממש כמו בחיים. בדיוק, בחיים חייבים להתחיל ללכת, וזה הבנה שהיא גם עזרה לי קצת לפרפקציוניזם, כי היא עזרה לי להבין שאין, כאילו, די, זה מכשלה. כן. לנסות לעמוד בהתחלה, ו-to think my way, כאילו... כן, לדעת איך ייראה בסוף. א', אני לא יודע איך זה ייראה בסוף, כי זה תמיד משתנה. נכון. וגם נגעתי פה בנקודה ממש חשובה, שזה טריק לאנשים שיש להם את האוברטינקר הזה, כאילו, את הפרפקציוניזם הזה והרצון הזה, שכאילו, הכל יהיה... שואלים, אם אתה יודע מה השלב הבא. רק השלב, מה הדבר הבא שאתה עושה עכשיו? הצעד הבא. כן. אני צריכה עכשיו לעשות א'. אז תעשי רק את ה... לא לחשוב על ד', לא לחשוב על החיצי ו'. אבל זה מה שקורה לנו. רגע, אבל אם אני אעשה את א', אני גם אתן את ב' וגם... זה אחד מהדברים שקורים לנו, וב' אנחנו חושבים, לא, א' זה קטן מדי, לא. כן, אני צריכה כבר כאילו זה. לא, אז הרבה פעמים זה ללכת, ואני לא אומרת ללכת, וואלה, אולין, בכל מחיר. זה לא כזה, אני אומרת, אפשר ללכת בקצב שמתאים, אפשר לעשות, גם לראות את השלב הזה, את השלב הזה במסע, לעשות את הצעד הזה, כשתגיעי לצעד הזה, תעשי את השלב הבא, שלב הבא. כמו שעושים טרק, לאו דווקא הולכים בום בפסגה. עוצרים באיזשהו מקום, מצטלמים, אוכלים חטיף, ישנים באיזה בקתה. עם הגוף יש עניין של לבדוק את הגובה. נכון? יש את הולכת עד גובה מסוים, עוצרת. עוצרת. רגע, יש לי שלב הבא, המסלול מואר לי כבר, הוא עוד לא מואר לי, אז אני לא יכולה שלב קטנטן. עוצרת להסתכל, עוצרת בנוף, איזה נופים יש. כן. כאילו, פתאום אני שונה מול הנוף.
פתאום אני אחרת, עשיתי אפילו רק את האלף שעשיתי, פתאום אני כבר בשבילי אחרת. נכון. אז תחשבי איפה תהיי בבית ובגימל ובדלת. וגם לפעמים זה שסיימתי את האלף, פתאום נותן לי ביטחון, פתאום נותן לי מוטיבציה, פתאום נותן לי הרגשה שאני יכולה לעשות את בית, שלא הייתה לי כשיצאתי לדרך. כן. אז האמת שהחוסר ביטחון אותי תמיד תופס. כאילו, יצאתי לדרך, לא יצאתי לדרך, אני כבר בשלב ד' תמיד אגיד, אולי זה לא מספיק טוב. נכון. כאילו, אני לא יודעת. נכון. ואז אני אעשה את זה ואני אתרגש שזה יצא, ואני אגיד, עשית את הכי טוב שעשית, ויצא פצצה. ועכשיו, צאי לדרך. זה חלק מלהמשיך בתנועה. בגלל שיהיו שם את השדונים האלה בראש שלנו, שיגידו לנו, זה לא מספיק, זה לא מדויק, זה לא נכון, אולי את טועה, מיליון, לא משנה, לכל אחד יש את השדונים שלה. לכן אמרתי שאם השלב הרביעי זה להמשיך בתנועה, זה בגלל זה. זה כי יש לנו המון קולות והמון אמונות בתוכנו, מסביב לנו, לפעמים זה יכול להיות מאנשים, למה זה? כל מיני כאלה. יש הרבה דברים שיכולים לעכב אותנו, לחזור אותנו, כאילו, לרצות לחזור אחורה, להיתקע. אז יש לפעמים באמת... באופן לא מודע, גם כשכבר עשינו את התהליך, אם אני מקשרת את זה רגע לתעסוקתי ולתחום שלך, יצאתי מהעבודה לא טובה עבורי, אוקיי? ואז פתאום אני מוצאת את עצמי רוצה לחזור אליה. כן. כאילו, אתה אומר, מה זה כאילו יצמי עכשיו? כן. מה עכשיו התפתחות? כאילו, בחיית דינק, לא הכתבתי את 8-3 שלך, מה זה משנה? הוא קצת צועק עלייך, מה זה סיפור, כאילו? כולם עובדים ככה, יאללה, ואת חוזרת את עצמך. אחורה. ולפעמים היקום יגיד לך, אין לך לאן לחזור, מאמי. לפעמים היקום יחזור לך, אוקיי, את רוצה ללמוד את השיעור הזה שוב? bring it on. כאילו, כי כמו שהדרך מוארת להולכים בה, את גם בוחרת. זאת אומרת, נותנים לך את מה שאת בוחרת. בוחרת שיהיה לך קשה, שיהיה לך תבניות שיעפפו אותך ככה, שזאת הזוגיות שאת תרצי. בבקשה, את חופשייה. לכן אני אומרת, החשיבות של להישאר בתנועה היא מאוד משמעותית. גם אם היא טיפה הצידה, גם אם היא טיפה ימינה, גם אם היא טיפה שמאלה. בסופו של דבר, גם אם נלך ל-worst case scenario הזה שחוזרים אחורה, באיזשהו שלב תביני, אוי, זה לא היה טוב. חוזרת. יאללה, יצאנו עוד פעם. באחת הפגישות הכנה שעשיתי עם המרואיינת הקודמת, אז טעינו בדרך. כאילו, אחרי שסיימנו את זה, הקפצתי את הלנצ'ו וטעינו בדרך. ואז כאילו קלטנו שעשינו את כל הסיבוב הפוך. ואז היא אמרה, כמו תמיד. כאילו, אני מכירה אותה מימי אנובלו, מהתואר הראשון, אז היא אמרה כזה, כמו תמיד. את עושה הפוך כדי להגיע לנקודה הזאת. יכול להיות שגם זה חלק מהדרך שלי, אין לי מושג. אי אפשר לדעת, אני לוקחת את ה... החיים זה דרך אינסופית, אנחנו חייבות להמשיך ללכת. Just keep swimming. כן, זה בדיוק מה שאמר לי בראש. זה ככה. יום, מיכל, את ממש מרגשת אותי, אנחנו צריכות לסיים. זה עבר כל כך מהר, אבל אני מרגישה שזכיתי. גם אני. כאילו, לקחתי המון... אמרתי לך את זה גם קודם. מקסימה. כאילו, הרבה אינפורמיישן שקיבלתי ממך, וגם אנשים קיבלו ממך, על איך לעשות את זה ברגעים כאלה מפחידים. אז חוץ מהאישי, שבטוח אני שומרת אותך, אבל גם בהתפתחותי עסקי. איזה כיף. אז אני באמת גם מאחלת לך וגם לי בהזדמנות הזאת, תמיד להישאר עם הסקרנות הזאת, ועם הרצון הזה לעוד דברים, מה עוד אני יכולה ללמוד מאנשים. לא להרוס לעצמך שם את ההתלהבות הראשונית. זה מה זה כיף. כמו שהייתי ילדה כזה, חגגת, את זוכרת? אני הולכת לחברה, וואו! כן, זה מה זה כיף. שנשמור על הסקרנות הזאת. באמת, תודה. בשמחה.